תכירו את רום. רום הוא קיבוצניק מהערבה. בורן אנד רייז בקיבוץ יוטבתה. רום הוא זבם. חולב פרות מגיל צעיר, נוסע עם יונתן צבי וחורש את השדה. הולך יחף גם במקומות שלא צריך, ואוהב לטייל בעירום. תכירו את אלן. אלן עירונית מהמרכז, בורן אנד רייז בעיר. אלן היא די חנוני, היא אוהבת לנגן על פסנתר, לטייל ולצלם. שלום. אני חושב שהדבר הכי טוב שקרה לי בחיים, זה שבחרתי ללכת אחרי החלום שלי. כשהייתי בקורס קצינים, הבנתי שאני נמצא במקום שהחברה רוצה שיהיה בו, ואני צריך ללכת אחרי החלום שלי. מהנקודה הזאת, הדרך שלי הייתה ברורה. פרשתי מהקורס, הפכתי לצלם בצבא, ופתחתי עסק. אני אלן. השתחררתי מיחידה טכנולוגית בצה"ל, והמשכתי עם הזרם לעולם ההייטק, שסינבר אותי עם משכורות עתק ועולם מרופד. ופתחתי עסק שבגללו נאלצתי לעזוב את הקיבוץ, את הבית, את ההורים, את החברים, ולצאת לדרך חדשה. היה לי הכל, רכב, דירה בתל אביב, אכלתי כל יום במסעדות וקניתי מה שבא לי. אבל באיזשהו שלב הרגשתי שאני מתעוררת בבוקר בלי רצון ללכת למשרד, ואנשים שמקיפים אותי זה לא אנשים מהסוג שלי. בחרתי לצאת ממעגל הנוחות ולוותר על כל מה שהכרתי. הסתובבתי בכל הארץ, ישנתי על ספות וערכתי בלילות. אני לא יכול לתאר לכם את הרגשת הסיפוק שחוויתי. לפני חודש הבנתי שזה לא המקום בשבילי, ובזמן הכי יפה בחיים שלי אני צריכה ליהנות ממה שאני עושה. היום, חצי שנה אחרי, אני מסתכל לאחור ואני רואה את הדרך שעברתי. הסביבה התחילה להעריך אותי במקום לצחוק עליי. אנשים מכירים אותי ואני יודע מה אני שווה. אני מוותרת על חיי נוחות ובוחרת לצאת למסע שאני לא יודעת מה צפוי לי בו. דווקא עכשיו, שהכל מצליח והולך טוב, אני מחליט לעצור הכל ולצאת למסע מסביב לעולם. אני מקווה שהמסע הזה יוביל אותי למקומות שבהם אני עושה מה שאני רוצה לעשות. פעם ראשונה בגיל 25 אני עוצרת לחשוב מה אני באמת רוצה, ולא מה החברה רוצה בשבילי. העיקר שיער מפה. אנחנו פותחים את הערוץ הזה כדי לשתף את החוויות, המראות והדעות שלנו. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף למסע ולעקוב אחרינו. ביי! נתראות!